שלום, שמי יהודה דויטש, אני אחד ממובילי חשמביר ספר החוקים הפתוח. ספר החוקים במדינת ישראל נחקק בעיקרו על ידי הכנסת, כאשר חוק מוצא, מוגש, מתקבל ומתפרסם ברשומות. כל תיקון גם כן מוצא, מתקבל ומתפרסם ברשומות. הנוסח הסופי הוא קצת קשה להבנה. כיום חברות פרטיות עושות את זה, כאשר אפילו משרדי ממשלה או שופטים, עורכי דין, כולם מתעדכנים דרך חברות פרטיות ולא מהכנסת, כמו שזה אמור להיות. הפרויקט שלנו עושה בדיוק את זה, מנגיש את ספר החוקים כולו של מדינת ישראל לאנשים. כל מי שרוצה יכול לגשת כיום לוויקיטקסט, לקרוא את רוב חוקי מדינת ישראל בנוסח המשולב. זה מה שאנחנו רוצים להגיע, שכל ספר חוקים, לא רוב, לא חלק, לא מצב חצי מעודכן, לא מצב לא מעודכן בכלל, כל ספר חוקים של מדינת ישראל יהיה נגיש לכולם. מה שאנחנו רוצים להשיג זה אפשרות שכל אזרח יוכל לגשת לאתר שלנו, לראות את החוק כפי שהוא רלוונטי היום, או כפי שהוא היה רלוונטי לתאריך אחר. בשביל לעשות את זה אנחנו צריכים מפתחי פרל שינתחו את פורמט המקור שיצרנו, ולהמיר אותו לוויקיטקסט, HTML, PDF, קובץ וורד או כל פורמט אחר שנקבע. כמו כן אנחנו צריכים מפתחי פייתון שיבואו עם ניסיון בג'אנגו, שיבואו לעזור לנו לפתח את האתר, את המערכת מאחורה, וכמובן עיצוב, צריך משהו שיראה טוב. אם אתם רוצים להצטרף, פשוט חפשו בגוגל ספר החוקים הפתוח, ספר החוקים של מדינת ישראל, או בוויקיטקסט או באתר הסדנה, אתם תמצאו אותנו, צרו איתנו קשר. תודה.